בתרגיל האחרון אנחנו גם נצטרך לפשט את הביטוי הזה, ואנחנו גם נפשט אותו לפי הנוסחה הזאת. אנחנו רואים שיש פה 1, זה בעצם 1 בריבוע, מינוס 2xy, ועוד הביטוי הזה, זה בעצם xy. רשמתי את אותו ביטוי רק בצורה אחרת שיהיה דומה לתבנית הזאת. אז בעצם אנחנו רואים שה-a זה 1, ה-a שווה 1, וה-b זה xy. אז אם כך אנחנו נוכל לפשט את הביטוי, אם כתבנו ש-a זה 1, אז זה בעצם 1 פחות, כי יש לנו פה מינוס, אז גם פה מינוס, b, xy, כל זה בריבוע. עד כאן, דף העבודה הרביעי בנושא של נוסחאות הכפל המקוצר, דבר שהוא מאוד מאוד קריטי, אתם תשתמשו בזה הרבה בפתרון משוואה ריבועית ובפתרון משוואות אחרות. עדיין משהו לא ברור, יש לכם עוד שאלות, כנסו לאתר, יש שם פורום מקצועי שמנוהל על ידי מורים למתמטיקה, ואתם תקבלו תשובה אישית לכל שאלה שאתם תשאלו. אז אני מאחל לכם בהצלחה, ואנחנו ניפגש בסרטונים הבאים.